יש כאן משהו מיוחד שאני גם חייב להגיד. נוכח השינוי בעמדה והחומרים שאתם קודם הצהרתם, שאתם, שזה מטה בלתי, לא מפלגתי ואין לו קשר עם, עם המפלגה שלכם, ועכשיו יש שינוי בעמדה, ואדוני תומך בשינוי העמדה, אז, והוא מאמץ את הפעילויות האלה, אז אני חייב להזהיר את אדוני שכל מה שהוא יאמר כאן, הוא עלול לשמש נגדו בהליך פלילי, אם ייפתח. לכן יש לו שתי ברירות, ואני אתן לו גם 5 דקות להתייעץ, לפני שהוא זה. אחת, הברירה הראשונה היא להגיד שהוא יחקר, אבל בשאלות מסוימות הוא יכול לא לענות, כדי שזה לא יפליל אותו. לעומת זאת, יש לו עוד אפשרות, יש לו אפשרות כן להשיב על הכל, ואז על אותו קטע שהוא ישיב ויש בו כדי להעמיד אותו בסיכון פלילי, לא יוכלו אחר כך להשתמש בו כנגדו בסיכון הפלילי. אדוני, קודם כל מבין, קודם אני רוצה שאתה תבין. Yeah. אז בהבדל מהצהרה רגילה, או שאני צריך להגיד שהוא צריך לומר את האמת ואך ורק את האמת, פה יש סיכון שאדוני יועמד לדין פלילי. ולכן יש לו ברירה על שאלות מסוימות לא לענות, אבל זו אופציה אחת. אופציה שנייה, שקוראים לה לפעמים עיר מקלט, שההפך, הוא מעדיף כן לענות, כי אז אם הוא עונה על האלמנט הזה שהוא ענה, אי אפשר להעמיד אותו לדין פלילי. אז מחובתי להזהיר אותו, מאחר וזה בא לאדוני קצת במפתיע, אני מתאר לעצמי, אז אני אעשה פסק זמן של 5 דקות, שהוא איתו ליצה גם ושההחלטה תהיה מושכלת, ואז נחדש את הדיון.